שלום כולם. היום אנחנו הולכים לדבר על משהו שנקרא רפרנס בתפריט השכבות. אז לכל שכבה כשאתם לוחצים יש איזשהו תפריט, ופה למטה אתם יכולים לראות מילה רפרנס. הרבה אנשים לא יודעים במה מדובר, אז היום אני רוצה להראות לכם איך להשתמש בזה. המילה רפרנס בעצם מתייחסת פה לאיזושהי תכונה של שכבה שיכולה לעזור לנו לצבוע צורות סגורות. וזה מאוד עוזר לאנשים שאוהבים למלא בצבע. אז לדוגמה, אם אני עכשיו אצייר עיגול וארצה למלא אותו בצבע, נגיד צבע צהוב, אני יכולה למלא אותו, ואני יכולה גם לשחק עם הרגישות של המילוי. אתם רואים שאני, בלי לעזוב את העיפרון מהמסך, בזמן שהגררתי את הצבע, אני יכולה לקבוע את הרגישות של התוכנה למברשת ספציפית הזאת, ואני ממלא את העיגול הזה בצבע. אוקיי? בוא נעשה undo. ובעצם עבודה כזאת היא עבודה לא ממש נכונה, כי אני עוד פעם אראה לכם. למשל, אני צובעת את העיגול בשחור, אני ממלא אותו באיזשהו צבע, ועכשיו אני רוצה לשנות את הצבע של הקו הזה, כן? ואני לא יכולה, כי שניהם נמצאים באותה שכבה, ואני כבר לא יכולה לשנות את זה. אז פרוקריאט, מה שהם עשו, הם ניסו לעזור לנו, והם אפשרו לנו לקבוע שכבות שהן בעצם שכבות שהן הקווים שלנו, כן? הדיו, העיפרון, כרפרנס. אני מגדירה עכשיו את השכבה הזאת של התיק, של הקווים של התיק, כן? כרפרנס, ואני יכולה לפתוח שכבה חדשה, ואז פרוקריט הוא מזהה שהשכבה שנמצאת מתחת לשכבה הזאת שבה אני הולכת לצבוע, זה בעצם רפרנס, זה בעצם הקווים שלי. ואז אם אני רוצה למלא, נגיד, את הכיס הזה בצבע, גם פה יש עניין של רגישות. כמובן, התורה צריכה להיות סגורה, אתם רואים שפה לא סגור, אז הוא מילא לי חלק מהתיק בצבע. ועכשיו, שני הדברים האלה נמצאים בנפרד. יש לי שכבה שזה דיו, או העיפרון שלי, ושכבה שבה אני צובעת, כן? אז אני יכולה ככה למלא את כל החלקים של התיק. פחות או יותר, אני אעשה חלק, ולהמשיך לעבוד, אוקיי? ובעצם, מה זה נותן לי? זה נותן לי שליטה יותר טובה אחר כך לשנות דברים. למשל, אם אני עכשיו ארצה לשנות את כל השכבה הזאת לצבע אחר, שהתיק שלי יהיה בצבע אחר, אני אלך, אני אגדיר את זה כאלפה לוק, ואני אבחר צבע אחר, ואני אלך לאותה שכבה ואגיד fill layer, זה ישנה לי את כל השכבה לצבע שבחרתי, וזה לא יגע לי בצבע של הקווים שלי. אז זאת השיטה. עוד פעם, אנחנו מגדירים את השכבה שלנו, של הקווים עצמם, קווי מתאר של הציור שלנו כרפרנס, ואז בשכבה מעל, כשאנחנו רוצים לצבוע או לגרור צבע, זה יזהה את הקווים שלנו לפי ההגדרה הזאת. זהו, אני מקווה שחידשתי את העניין הזה לחלק מכם. נשמח לשמוע את התגובות שלכם, ואם יש לכם עוד שאלות, תשאלו, ואני אצלם עוד סרטונים לפי השאלות שלכם. ביי ביי, בסרטון הבא.